עמוס. וואלה, לא הולך לי טוב בגגץ. מה קרה בגגץ? וואלה, קהלו אותי לוועדה הדמות. וואלה, היית צריך להיות יותר אגרסיבי עם הכבשה. כן, יש פה שומרים. קיבלתי, חכו לתגובה. הלו, משה! מה קורה, דוד של גבר? אתה שומע? יש לנו פה איזה בעיה, 2 שוטרים הרבושים בכניסה לבניין. מה אתה אומר? קיבלתי, אח שלו, יבוצע. טוב, שומעים? אנחנו עוברים לתוכנית ב', תוכנית חצאית. אני ורוזניק מקדימה, אתם מאגפים, יש? יאללה, מפקד! יאללה, לפעולה! לא ככה. וואלה, כסמלית שלנו פחד הפתל מאחריו. איך הסרט ג'ינג'יה? היום כשהשוק פתוח, הייתי כחסר לב והחסר מרוח. כולם אומרים איזה קלון עובר בסמטאות, עושים שלום מכל חלום. כל הכבוד לכולם, היו יודעים אז טוב מאוד. למי יש שוק הכבוד, כולם היו יודעים אז טוב מאוד. למי, תמיד למי, יש שוק הכבוד. כשהקרב היה בוער והכיתה לא ששה, המפקד היה אומר אתה ראשון לקסה. כולם ידעו שכסבלן ראשון תמיד לצעוק, ומאחור הם צעקו כל הכבוד. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי יש כל כבוד. כולם היו יודעים אז טוב מאוד, למי תמיד למי יש יותר כבוד. אחד הולך עם בחורה ביפו בן 40, אם רק ירצה אצלי תהיה ישר בין הידיים.